אז אביו, עכשיו אנחנו הולכים להילחם מול הווידר. נו. ועכשיו בוא נפתח כאן את זה. איתן, שיהיה לך עדר 1, 2, ו3. מהר. למה הייתי בשיפט הרגע? אבל זהירות, זה מנצ'טו. אביו, הטנטי שלך אלה, הרגע, עוד רגע יורגים אותי. היה. אביו, תעזור לי. נראה לי שהוא מסתכל עליי, אוי לי שיט, אמא שלך תסיים. עוד רגע פגע. איפה אתה? איפה הוא? הוא מסתובב לי כאן על המחלה. למה הפכת לקרייטיב? אני לא בקרייטיב, אני בסרווייבר. אל תגיד לי שעכשיו אתה בקרייטיב. יואו, איזה מעצבן. איי, לא. אני הולך לעוף מכאן. היה. אביו, תעזור לי. שאלות יש לך, במקום תשאל אותי למה הוא תוקף אותי, תגיד, אולי אפשר שתעזור, שאני אעזור לך? איפה הוא? איפה הוא נעלם שוגע הזה? מה? עכשיו יום. איפה הווידר הזה? יואו. אם אני לא הולך למצוא אותו, אני אמחוק אותו כאן. הנה אתה יא פחדן 0. בוא נראה אותך. אוקיי, אני רואה אותך. אביו, אתה בא אליי? למה אני לא בורח? כאילו אני סתום כלשהו. תפסיק אתה עם הראשים שלך. די. חלאס. מה אין לך, אלוהים? או לא, עכשיו הכנסתי אותו מאוד. לא. לאן הוא הולך? אוי לא, יש לו את החיילים שלו האלה. איפה הוא? אמא! לא. מה הם שורים עכשיו? אופו. אביו, תתקוף אותם במקום לברוח. אומייגאד. איפה הוא? הנה. הלאה, לא יכול לראות בו בית. רגע, הנה חי. בוא. פאק, סליחה אם הרבנתי לך בתות אוויר. נו, למה הוא לא נותן להרביט? יופי. ותכן לי אין חיים. יש לי מזל שליטות תמים. רגע, לקחתי גם שיקויים, לא? נכון, שאלתי יש כאן שיקויים שלי. לא פגעת פראייר. עכשיו, אז אני בעצמי שכחתי מה הוא עושה לי. אבי, אתה תנסה מקרוב, אני מרחוק. מה זה? נו, כבר, תמות. נו, כבר כמה חיים יש למשוגע הזה? עוד רגע, עוד מגדלים חיים. מה זה? תרס, מה זה? מה קורה פה? איפה הוא נמצא? הם צריכים לחסל אותו, איתן? ממש, דבר בשם עצמך. אני אחסל. הנה הוא. איפה הוא? הנה הוא. אז זה רק אני שהוא מעלה לעצמך. אובה. מה שבגעתי בו. שמזל שליטות כאן. עוד רגע אין לי טוטם. אובה. אביו. עוד רגע מת. וגם כשימות הוא יפוצץ, אז כזה. ומקחת. נו. הנה. ואני... מה זה? איפה אני? מה? ניצחתי את הווידר! ניצחנו, איתן. כן.
וואי, חבר'ה, אני מקווה שאתם מודים לי על כל מה שעשיתי. תסתכלו כסרס, מה זה? מה זה זרס? הוא אפילו לא תקף אותי. יואו, אומייגאד. חבר'ה, אם אתם רוצים שנילחם גם מול הוורדן, אל תשכחו לתת לייק, סטרייב ולחוץ לפעמון ולהגיע עד 10 לייקים ואנחנו נילחם מול הוורדן. עד אז אל תשכחו ללחוץ על לייק, סטרייב ולחוץ לפעמון ולשתף את זה. עד אז יאללה ביי.